קודם כל קפה. זה המקום הזה. תגידי, 2.5 לא ראית אותי, זה מה שיש לך להגיד? וואי, איזה דרמט, תמיד היית דרמטי, מה קרה? יודעת, את יכולה להיות קצת יותר נחמדה. כולה מלצר. טוב, למה קראת לי לפה? מה פתאום נזכרת בי? אני עומדת למות. איזה חמוד. תגיד לי, בן כמה אתה? 30. אתה לומד משהו? סיימתי ללמוד משחק. בדיוק מחפשת שחקן, אני אראה אותה אחר כך. אוקיי. תגידי, מה זאת אומרת עומדת למות? מה זאת אומרת? עומדת למות, מה זאת אומרת? אני לא מצליח להבין, מה יש לך שאת עומדת למות? אם לא אכפת לך, אני מצוננת כבר שבועיים. תגידי, את צוחקת עליי? אני נראית לך צוחקת? זה כולה צינון. לא מתים מצינון. לא יודעת, לא צינון, זה עוד 5-10 שנים. אני אמות. אני לא מתכוונת שהמוות יתפוס אותי לא מוכנה. אני לא מתכוונת למות כמו אבא שלך, דמנטית, שלא יודעת מימינה או משמאלה. בכל זאת אני ליידי. נו, כבר מצאת עבודה או שעדיין... עדיין מה? את יודעת יפה מאוד שאין לי עבודה. יודעת טוב מאוד גם למה. נו, מה הפעם? את ואבא הסיבה שאין לי עבודה. הייתם מנותקים, לא הורים. אנחנו? אתה לא מתבייש? הייתם חרא של הורים. לפעמים הרגשתי כאילו אני אוויר בבית. אני מבינה למה שאני שומעת. בגללכם אני ככה. לא מוצא בת זוג, לא מצליח למצוא עבודה. כפוי טובה, זה מה שאתה! אני כפוי טובה? כפוי טובה. לפעמים הרגשתי כאילו אני ההורה ואת הילדה. אני משתגעת, אני הולכת להשתגע. תפסק להשתגע. קיצור, אני עושה מסיבת מוות. מה? מסיבת מוות? כן. ואתה תעזור לי. לא, אני לא. אתה תכתוב הספד, וההספד הזה יקריאו במסיבה שלי. מה? על מה את מדברת? איזה הספד עכשיו? הספד עכשיו. הספד. תכתוב כמה מילים, אתה תסריטאי, לא? וגם תהיה מפיקת אירועים. לא, את לא נורמלית. יהיה גם שחקן שישחק את הבן שלי. יהיה לו אישה ותינוקת. לא הבנתי. את לוקחת שחקן שישחק את אחי כאילו? לא, ישחק אותך. נראה לך שאני רוצה שיראו שכולם שיש לי בן כלומניק? הבנתי אותך. היי, נוני, לא הבאתי את הארנק, הוא לא עליי, אתה יכול לשלם? אם הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד שורפים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. אם הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח, הלב נבגד הוא לא נותן לי
הניגון עוד נותן את הכוח.